מישהו שאל איך עושים שער? אוקיי, אז את הסרטון הזה אתם אמורים לראות כבר אחרי שאתם יודעים איך לקפות קפיטה מרובעת, לקפות קפיטה מוצלבת, ליצור חצובה. בקיצור, זה סרטון די מתקדם, אז מקווה שאתם בעניינים. אז יש הרבה דרכים ליצור שער, זה בעיקר עניין של יצירתיות ואילתור, אבל בשביל הבסיס שלו, אנחנו נצטרך שתי חצובות מוכנות שמונחות במרחק מה אחת מהשנייה. בנוסף, אנחנו נצטרך סנדה ארוכה, שנקשור אותה לקצה הגבוה של כל חצובה, בקפיטה או מרובעת או מוצלבת. אם יש בין הקצה העליון של החצובה לבין הסנדה 90 מעלות, אז קפיטה מרובעת. אם לא, אם זה יצר מין משהו כזה, זווית תקיעה וזווית חדה, אז קפיטה מוצלבת. ובעצם הסנדה הזאת תחבר בין שתי החצובות מלמעלה ותהיה כמו הגגון הקטן הזה של השער, תיצור לנו ממש את הצורה של השער. סך הכל יש לכם פה 7 סנדות ו4 קפיטות, רק שתהיו בעניינים, וזה משהו שיגידו לכם בקורסים הרבה, אסור להרים חצובה לבד, חובה לקרוא למורה או למשאב, זה תלוי כמובן במידת הסיכון, במיוחד להרים סנדה לגובה ועכשיו להתחיל לקפות, זה משהו שלא עושים לבד כמה חבר'ה, חובה לקרוא למישהו שהוא כבר יותר מומחה בזה. ובעיקרון זהו, מפה זה כבר מה שהקבוצה שלכם מחליטה, מפה כבר מקשטים, זהו, בהצלחה.